מקווה שהכל יצא לטובה, הכל יהיה מתוקן על דרך הטוב, ובאמת כמו שהכוונות שלכם שאני אומר בכל מקום שברור לי שזה הכוונות, להיטיב את הכשרות, לעשות כשרות יותר טובה בעניין הזה, כל זה שאתה נותן דעות אם זה נכון לתיקון הזה או לא נכון לתיקון הזה בעניין הזה. אני גם הולך בישיבות ומדבר על איך צריך לתקן וכו'.